גשר הכסף, פרק 18. פרק 18 הוא הפרק השלישי מתוך שלושה פרקים שעוסקים בהצהרה הקצת פרובוקטיבית שלי שמחירה היא אקט לא מוסרי. וכמובן הסברתי והדגשתי כמה פעמים שהכוונה שלי היא לא שיש משהו לא מוסרי במחירה, אלא שאל לנו לחפש מוסר בתוך המעבר הזה של האנרגיות, מעבר שכרוך בתשלום כסף. תשלום כסף הוא סוג של טקס הכרחי במעבר אנרגיות נכון להיום. טקס הכרחי, והוא לאו דווקא קשור למוסריות, וכדאי שמוסריות לא תתערבב לנו במושגים האלה. לא תתערבב לנו במקום הזה שאנחנו רוצים לפתוח אותו לרווחה. ושלא נשלה את עצמנו שיש קשר בין להיות מוסרי יותר לבין זה שכסף יותר יזרום. זו טעות מאוד מרכזית. זה חשוב שנהיה מוסריים. אבל יש הרבה אנשים שמרוב מה שהם מכנים מוסריות, הם מרחיקים כסף מהחיים שלהם. ובעצם הם לא באמת כאלה מוסריים, הם פוגעים בעצמם. הם מונעים מעצמם הרבה חילופי אנרגיה חשובים, בגלל שהם הולכים עם הדגל הזה של מוסריות. ובסופו של דבר, מה הסיפור האמיתי שלהם? הוא לא מוסר, זה פחד מכסף. הם פשוט לוקחים טרמפ על העניין של המוסריות, ובינתיים לא עושים עבודה שקשורה ביצירת יותר כסף כמו שמגיע להם לקבל, כמו שמגיע להם לתת וכו'. שגשר הכסף שלהם יהיה פתוח לרווחה. ולכן חשוב לי להדגיש את העניין הזה של מוסרי, לא מוסרי. זה מקום שבו אנחנו מנטרלים את עצמנו ממוסריות. אנחנו לא מצילים את העולם במחירה שאנחנו עושים. זה לא חסד. זה לא טובה לאף אחד. אין בזה אפילו אקט ראוי להערכה. זה חלק מתהליך, חלק ממעבר אנרגיה, שצריך לשמור על הקור היחסי שלו, כדי שיוכל להתקיים טוב. שם במקום הזה, אנחנו נרצה ללמוד לנטרל כל מיני שיקולים של מוסריות, כי לרוב זה מהווה מלכודת, שמונעת מעצמנו לראות כיצד אפשר לקיים מערכת יחסים טובה עם כסף. כשאנחנו מתחילים לטבל את הכסף שלנו, ואנחנו עושים את זה המון, הצלחנו להלביש על כסף כל כך הרבה אמונות, כל כך הרבה דעות קדומות, כל כך הרבה השלכות. ככל שאנחנו ממשיכים לעשות את זה, כסף ואנחנו נשארים בסוג של סכסוך, בסוג של קונפליקט, בסוג של אי-הבנה, בסוג של מתח. ובמקום כזה קשה מאוד להיות חופשי, יצירתי, להתרחב, לאלתר, להביא רעיונות חדשים. מאוד קשה, כי יש הרבה מתח. יש כאב שילבשנו על כסף. יש פחדים שילבשנו על כסף. כאילו כדי לנקות את כל הרגשות הלא נעימים האלה, אנחנו מנסים להביא מוסר. אין שם מוסר. לא צריך להיות שם מוסר. זה לא אומר שצריך לפגוע במישהו. אבל זה גם אומר שלא צריך להיות חסידי אומות עולם. זה לא קשור. האמות מידה והערכים שלנו מאוד חשובים, אבל הם לא שייכים לאותו רגע, לאותו מעבר של כסף, והם חלק מהסיפור שכאשר אנחנו עושים שימוש לא נכון ומוגזם ולא במקום של מוסר, אנחנו מאבדים את היכולת שלנו להזרים כסף לשני הצדדים. אחרי ההקדמה הארוכה הזאת, אני רוצה להיכנס לפרק 18. מאבק כוחות הוא מאבק מוחות בין המוכר והקונה. עוד כותרת. מאבק כוחות ומאבק מוחות. אני כמובן מטייל במרחבי הלא מודע. לא מה שאנחנו מספרים. לא מה שאנחנו מגלים. לא התקשורת הרשמית. מאחורי הקלעים. מאחורי הקלעים. המוכר רוצה דבר אחד, הקונה רוצה דבר אחר, הם בעמדה שונה, ותמיד הם בעמדה שונה. והם יכולים להיות מיודדים, ולהרגיש שיש ביניהם סחר הוגן, ושירות מצוין,
וגם יכולים שלא. זה לא משנה. בכל מקרה, יש פה אינטרסים שונים, יש סוג של מאבק. וחשוב שנדע שהמאבק הזה קיים. והמאבק הזה זה חלק מהעובדה שמדובר במעבר אנרגיה שלא קשור אליו מוסר. אנחנו לא באים למוכר בשביל לתת לו מתנה, כשאנחנו קונים ממנו. אנחנו באים לקחת ממנו משהו שאנחנו צריכים. ואין לנו דרך אחרת אלא לתת לו כסף תמורת זה. אין דרך אחרת. זה גם לא יכול להיות בחינם. כי אם זה היה בחינם, הוא לא יכול להתקיים כשהוא עושה את העבודה שמייצרת את מה שאנחנו צריכים. הוא צריך את האנרגיה בשביל עצמו גם. אז אין ברירה, זה חייב לעלות לנו כסף, אבל זה לא בא ממקום של שיתוף פעולה. אנחנו בעמדות שונות. צרכים שונים. פרספקטיבה שונה. הוא היה רוצה לקבל מאיתנו את הכסף שלנו, ואם אפשר אפילו יותר כסף, הוא במתח עד כמה הוא יכול להוציא מהארנק שלנו את הכסף שלנו, ואנחנו במתח, האם אנחנו נקבל ממנו בדיוק את מה שאנחנו רוצים, ואם נוכל לשלם לו יחסית על זה כמה שפחות. יש בינינו מאבק. והמאבק הזה הוא גם מאבק שיש בו כוח, אוקיי? מאבק כוחות, ולא תמיד זה גלוי. לפעמים למשל, יש אנשים שיוצאים מאיזושהי קנייה בתחושה לא כל כך טובה, אבל הם לא מחצינים את המאבק הזה. הם רק יוצאים מזה קצת מובסים, קצת כואבים, קצת זועמים. אולי מתי שהם יחזירו, ינקמו באופן די מפתיע באותו מוכר. יש אנשים אחרים שמחצינים את המאבק, ומתמקחים, ומתווכחים, וכועסים מאוד כשיש בעיה באיכות המוצר. איך זה קורה? איך זה קורה שיש לפעמים כזה מטען רגשי? מכיוון שמאחורי הקלעים אנחנו נמצאים במתח. יש מתח בין שני הצדדים. ולמה יש כזה מתח? כנראה זה חלק מהתוצרים של מנגנון הכסף. אנחנו עושים אמנם העברת אנרגיה דו-צדדית, אבל מצד אחד יש העברה של אנרגיה מיוחדת, שירות מיוחד. הדבר שאדם עבד בשבילו, יצר בשבילנו, אולי זה עבודת חייו. וכל מה שיש לנו לתת לו זה מין דבר חסר ערך שהוא כסף. זה מעבר אנרגיה די בעייתי. זה לא שאנחנו מחליפים ידע בידע, יכולת ביכולת, האנרגיה זורמת באופן הדדי. לא. אני חושב שבסופו של דבר, במידה רבה, תמיד מתקיים פה איזשהו פער, איזשהו הבדל עצום בין מה שניתן ומה שמתקבל. כי כל מה שלנו, נניח, אם אנחנו הקונים, אנחנו נותנים כסף. זה חשוב כסף, אבל זה רק כסף. כסף עצמו הוא כלום. הוא אמצעי קנייה אמנם, אבל הוא כלום. לעומת הביטוי המיוחד, העבודה המיוחדת שעשה האדם האחר. כך שהמוכר במידה כזו או אחרת נמצא כמעט תמיד בעמדה של הפסד. אנחנו נותנים לו פחות ממה שהוא נותן לנו, ולא משנה אם אנחנו נותן לו כפליים. זה לא משנה את העובדה. זאת אנרגיה שונה. יש פה אנרגיה שמגיעה מתוך עבודה, מתוך חוכמה, מתוך הלב, ואנרגיה אחרת שהיא אנרגיה ניטרלית, שאולי יצרנו אותה גם אנחנו מתוך החוכמה ומהלב, אבל בכל זאת יש פה משהו לא מאוזן. וכשיש משהו לא מאוזן, נוצר מתח, והמתח הזה הוא מתח קבוע. כל עוד לא שינינו את השיטה הזאת, ולא נראה בעתיד הנראה לעין שהשיטה הזאת תשתנה. אז מה נשארנו לעשות? להכיר במתח. להכיר במתח. אנחנו אולי, הבן אדם יצא מגדרו ויקים בשבילנו חנות, יעשה בשבילנו שירות, וכל מה שאנחנו עושים זה נוציא לו כרטיס. בסופו של דבר. זה פער עצום. פער עצום בין הנתינה והקבלה. וכן, במסגרת חוקי המשחק, הבן אדם יגיד, איזה כיף, קיבלתי את
את השכר שלי, את התמורה לעמל שלי, עכשיו אני יכול ללכת ולקנות גם כן דברים, עשיתי את מה שרציתי לעשות, הצלחתי לעבוד ולקבל כסף. זה ברמה הרשמית, זה ברמה החיצונית. אבל בסופו של דבר, הבן אדם השקיע הרבה, עשה הרבה, העניק לנו מתוך העשייה הזאת, ומה נשארנו לעשות? תת לו כרטיס, תוך דקה הוא מגייץ את זה, טיק טק טק, שלום נגמר. מערכת יחסים הזאת, יש בה בעייתיות שקטה, לא מדוברת, מובנית, הכרחית, יש שם מתח. מה אנחנו יכולים לעשות עם זה כרגע? לא הרבה, אבל להיות מודעים לזה. להיות מודעים לזה. שהחלק הגדול והמשמעותי באמת, במחירה או בעסקה, אני כרגע לא מדבר על משהו שהכל שם וירטואלי והכל כסף, כמו מחירת מניות וכאלה. אני מדבר כרגע על משהו שיותר ארצי. שבן אדם בא ונותן לנו שירות, מיומנות, ניסיון חיים, את הלב שלו הרבה פעמים, ובסופו של דבר, מה האנרגיה שאנחנו מחזירים לו בתמורה? בסוף, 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 איזה אקט קטן, מוצאים את הארנק ונותנים לו כסף. עכשיו, מכיוון שזה מוסכמה חברתית כזאת גלובלית, וככה העולם היום עובד, ולראיה, זה לא עובד כל כך טוב, כי יש כל כך הרבה אנשים עניים, וכל כך הרבה אנשים נאבקים עם ענייני כסף. יש כל כך הרבה לחצים סביב זה. אבל זה השיטה. אז בשיטה הזאת אנחנו יכולים כאן לראות איזושהי בעיה עקרונית, שקטה, לא מדוברת, לרוב גם לא ידועה. שצד אחד מעניק, אולי אפילו את המימוש העצמי שלו, את השפע שלו, את פרי עבודתו, את התשוקה שלו, את הדמעות שלו, את שנות הלימודים שלו, דרך השירות. בצד אחר, כל מה שיכול לתת זה כסף. אז, המתח הזה, הפערים האלה, כמובן שלא מאפשרים למשהו מוסרי להתרחש שם, כי יש שם איזשהו פער גדול, הוא תמיד יהיה, ככה אנחנו פנויים. וזה מייצר תשתית לאיזשהו מאבק. והמאבק הזה קיים, עלינו להיות מודעים לו, עלינו להתכונן אליו. יש מאבק, יש מתח, יש אפילו כאב במפגש הזה בין מוכר וקונה. זה נמצא שם מאחורי הקלעים. וככל שאנחנו יותר מודעים לזה, ככל שאנחנו מפסיקים להתכחש לזה, ככל שאנחנו מבינים שכשאנחנו בצד הקונה, אנחנו נמצאים בעמדה שונה מאוד מהצד של המוכר. שהמוכר, שגם אם הוא יקרן, הוא מרוויח הרבה, הוא לא מרוויח כמו שאנחנו מרוויחים. מה שאנחנו קיבלנו, התמורה היא לחלוטין שונה. מה שיצור בינינו תמיד איזשהו מתח, איזשהו אי שוויון, איזושהי חוויה של קושי לשתף פעולה. למרות שיהיו כאלה שיהיה לנו כיף לבוא לקנות אצלם תמיד, ואיתם אנחנו מתחברים יותר. עדיין, יש שם טריטוריה שלא יכול להיכנס אליה מוסר, שיש שם מתח, שיש שם מאבקים שקטים שנובעים מהמתח הזה. עלינו להיות מודעים לזה, זה חלק מהסיפור. וגם כשאנחנו נכנסים לתפקיד של המוכרים, כי אנחנו רוצים לייצר את הכסף, עלינו לדעת שכל מה שנקבל שם זה רק כסף. ושכל התוכנית הזאת שאנחנו עושים פה, עוסקת במשהו לא כזה חשוב. רק שאנחנו כחברה קידשנו אותו והפכנו אותו לחשוב, עד כדי כך שמי שאין לו מאוד סובל. אז בשביל אותו אדם, אני פה בשביל לעזור. וגם אני מקדיש את כל הזמן הזה, את ההקלטות האלה. ואתה, את, משלמים, תשלמו לי את מה שתשלמו, ותקבלו ממני ים של אנרגיה. יש פה פער עצום בין הנתינה והקבלה. ככה זה עובד. כל אחד בתורו, מדי פעם פה, מדי פעם פה. אנחנו יכולים לחיות עם זה, אנחנו יכולים לדעת שאנחנו מדי פעם, מדי פה, מדי פעם פה, אנחנו יודעים, יכולים לדעת שיש שם מתח, שיש מאבקים שקטים בין מוכר וקונה, ובהתאם לזה לנסות לעשות את המקסימום שאנחנו יכולים, וכמה שפחות להיפגע, כדי שמערכת היחסים שלנו עם כסף לא תהיה מושתתת על הכחשות והתעלמות ממה שקורה, אלא על ידיעת האמת והשמת הכסף במקומו הנכון באמת בחיים שלנו, כך שנוכל
שזה יעבוד יחסית טוב, ונתפנה כמו שצריך לדברים הרבה יותר חשובים בחיים.